נשאר בבקצה. מי לא קיבל? נפסך המרוח הכל חדת מעריצים, כן, שרים איתך במקהלה. יש לומר כל הכרטיסים נמכרו מראש, מה יש לומר? אל תיתן את זה לעלות לך לראש. טו-רו-רו-רו-רו, טו-רו-רו-רו-רו, טו-רו-רו-רו-רו. מתי בפעם האחרונה עשית משהו בשביל מישהו? עשית משהו בשביל מישהו? בשביל מישהו? אתה חי כמו בסרט, אתה כוכב עליון בהפקת חלום. תיזהר שלא ידליקו אור ותתעורר פתאום.